קדושים תהיו כי קדוש אני. מה רוצה מאיתנו בורא העולם כשהוא מבקש שאנחנו נהיה קדושים כשם שהוא קדוש? בלי להיכנס להגדרה מעמיקה של התוכן של הקדושה, אנחנו מבינים שריבונו של עולם כביכול רוצה לצאת מהבדידות שלו. הוא היחיד הקדוש, והוא מבקש שיהיו קדושים יחד עמו כדי שיוכלו לנהל שיחה, מערכת יחסים דיאלוגית בין הבורא לבין הנברא. יוצא לפי זה שכל המשימה של הקדושה איננה משימה מיסטית או איזשהו כישוף, איזשהו מסתורין. בעצם המשימה של הקדושה זה להתייחס אל הקדוש ברוך הוא בתור רע, ולא במקרה באותה פרשה שבה נאמר לנו להיות קדושים, אומר הכתוב איך נהיים קדושים, ואהבת לרעך כמוך. טוב, שמה נאמר ואהבת לרעך? רעך זה אדם כמוך. כשם שאתה אדם, אתה צריך לכבד ולאהוב את האדם השני. ורבותינו בתלמוד הפתיעו אותנו, אמרו לנו רעך זה גם הקדוש ברוך הוא, גם הוא רעך. והדבר הזה באמת רמוז בפסוק, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אני רוצה שתתייחסו אליי כרע. ואז יוצא שהמשימה המוסרית של האדם מתחלקת לשלוש מערכות יחסים. בין אדם לחברו, בין אדם למקום ובין אדם לעצמו. ורק כאשר שלושת הממדים האלה קיימים, האדם מגיע להשלמת זהותו המוסרית. וזה נאמר בפסוק אם נדייק. ואהבת לרעך, זה בין אדם לחברו. כמוך, בין אדם לעצמו. אני השם, בין אדם למקום. אדם אינו יכול לאהוב את חברו אם הוא לא אוהב את עצמו. הוא לא יכול לאהוב את עצמו אם הוא לא אוהב מי שברא אותו. כך שיש לנו כאן משולש ששלושת צלעותיו בלתי נפרדים זה מזה. מוכרחים להגיע להשלמת המשימה המשולשת של אהבת האדם לחברו, לעצמו ולמקום.